שלום רוכשים, שלום רוכשות. אני רוצה לדבר איתכם על טיפ מספר 3, שזה המשא ומתן בבואנו לקנות רכב. המשא ומתן צריך להיות מורכב מהריג'קטים שאנחנו מוצאים ברכב, מנתוני הרכב, מהמצב של אותו רכב ספציפי בשוק הרכב, ומהלחץ של המוכר למכור את הרכב. אז בשלב הראשון אנחנו צריכים להבין מה לא טוב ברכב. יש נורת צ'ק אנג'ין דולקת, צריך אולי להחליף שתי גומיות לצירייה, יש צירייה נוקשת, צריך לעשות כיוון פרונט, יש איזה פנס שבור, קוסמטיקה בפנים לא תקינה, צריך לבצע ניקוי פנים עמוק למשל. זה הריג'קטים של הרכב, והכל צריך להיכנס לתוך המשא ומתן. הרפידות, הצלחות של הבלמים, האם יש נזילה כלשהי ממסרי קגה, מיתם מנוע, מיתם גיר. בשלב הראשון אנחנו נוכל לחסוך הרבה מאוד כסף, כל עוד אנחנו מצליחים להוכיח למוכר שיש לו X, Y או Z ליקויים. ואותם אנחנו צריכים לתמחר ולהכניס למשא ומתן. השלב השני זה בעצם נתוני הרכב, מתי יש לו טסט, מתי יש לו טיפול שוטף הבא, מתי צריך להחליף לו צמיגים וכן הלאה, ואנחנו צריכים להכיר גם את העלויות. נכון, סתם לדוגמה, אם אנחנו הולכים לראשון הרכב, נוכל לראות את עלות הטסט. אז נוכל להכניס את זה למשא ומתן עם הטסט, ובקרוב, תוך חודש, חודשיים, מחר בבוקר. מתי הטיפול השוטף? נסתכל בהיסטוריית הטיפולים, נראה מתי התאריך האחרון, ואז נעשה כל 15 או 10,000 מה שההוראות יצרן מנחות אותנו, או כל שנה או חצי שנה, לפי הוראות יצרן. השלב השלישי, לא כל רכב נמכר כמובן לפי מחירון. יש כאלה שנמכרים מתחת למחירון, מעל המחירון. מחיר שוק של הרכב הוא בעצם ההשוואה בין הרכבים הזהים עם נתונים זהים באתרים השונים, נוכל לקבל איזשהו ממוצע ומשם לגזור את מחיר השוק של הרכב, נוכל לשקלל את שתי היבטים הקודמים, הליקויים ונתוני הרכב, ואז נוכל להגיע למשא ומתן אופטימלי. אנחנו צריכים גם להכניס איזשהו היבט פסיכולוגי בגבול הטעם הטוב וההוגנות, זאת ההצעה שלי, של לחץ המוכר, אם הוא טס לחו"ל, קיבל רכב מעבודה, רוצה להיפטר מהרכב כי הוא לא אוהב שדברים פתוחים לו, יושב לו רכב בחנייה וקשה לו למכור. אז אנחנו צריכים גם להכניס את ההיבט הפסיכולוגי הזה, וזה ישלים לנו את המשא ומתן לידי משא ומתן אופטימלי, שנוכל בסופו של דבר להיות מרוצים מהמחיר, ואפילו להרגיש שקיבלנו אותו מתחת למחיר השוק. טיפ אחרון קטן לסרטון הזה. בגישה שלי, אם אנחנו מגיעים למחיר השוק של הרכב, כולל אישור קו, שזה כל התיקונים שאנחנו צריכים לעשות ב-day one, כלומר יום אחרי הרכישה, אז אנחנו במצב טוב. מקווה שזה עזר לכם, שיהיה לכם המשך יום נעים.